חברת הכנסת יחימוביץ' כמי ש... זה מספיק הרבה. עסקה ועוסקת רבות בנושא עובדי קבלן. טוב, יש לי הערה לחברתי חברת הכנסת אורלי לוי בעניין השיר של אורי אורבך, שגם אני מתגעגעת אליו מאוד. השיר שלו כבר לא רלוונטי לימינו אלה, כי היום כשלא מגיעה עובדת הניקיון בבוקר, המעסיק בפועל שלה בכלל לא יודע שהיא לא הגיעה, כי היא שייכת כבר לחבילת עבודה, לסל שירותים, כמו אגב, זה קניית שירותים כמו שקונים נייר טואלט או ציוד משרדי, ותופיע עובדת אחרת בלי שהוא ידע בכלל שהעובדת מתה. לכן היא יכולה למות ויכולה ללדת ילד, והיא יכולה להיות מפוטרת, והבן אדם שאותו היא משרתת באופן יומיומי לא ידע בכלל שזה קרה, כי במסגרת אותה חבילת שירותים הוא יקבל תחליף בלתי נראה לעין שאין לו שם, והעובדה שבכלל המעסיק יודע את השם של העובדת, גם זה כבר הולך והופך להיות נדיר ויותר ויותר. וגם תוספת לדברי חברי חבר הכנסת יוסי יונה, לא רק ש... קרה הדבר המטורף הזה, שבו לא אישרו לכם דיון מהיר, כי הכנסת מנועה מלדון בענייני העובדים, אלא שהעובדים, בעקבות טיפול שלי בכל מיני מקרים שקשור לעובדים של הכנסת, קיבלו הנחיה מלשכת המנכ״ל, שאוסרת עליהם לפנות לחברי הכנסת בבעיות שקשורות אליהם. נכון. כלומר, אנחנו אמורים לטפל בבעיות של עובדים בכל מגזרי וחלקי המדינה, אבל לעובדים כאן, שאנחנו מסתכלים עליהם בעיניים, לעובדים ולעובדות. במקרה ההנחיה הזאת הגיעה אחרי כמה דברים, אבל ספציפית היא הגיעה אחרי שפניתי בתהייה למה מאבטחים בני העדה הדרוזית שמשרתים כאן על פני שנים, לא נשלחים מעולם, לעולם, לקורס קצינים. לעולם. משרתים כאן על פני שנים, דורות, מאבטחים אחרים נשלחים מדי פעם במסגרת הקידום לקורסים, אז באופן ספציפי על זה, אחרי שזה היה קש ששבר את גב הגמל, כנראה אחרי התערבות מוגזמת של חברי הכנסת, רחמנה ליצלן בגורלם של העובדים שאנחנו פוגשים כאן כל בוקר ומשרתים אותנו ועושים עבודתם נאמנה, הם קיבלו הנחיה לא לפנות לחברי הכנסת, ואני בהזדמנות החגיגית הזאת מבקשת, אדוני המנכ״ל, לחזור בכם מההנחיה הנועלת הזאת, שאנחנו לא מתכוונים לציית לה כמובן, ובוודאי שהעובדים... זה הנחיה לעובדים ולא עובדים. וגם העובדים, אם יקפה עליהם דבר כזה... רגע, אבל כל אזרח יכול לפנות אלינו. בדיוק. אתם מחוללים מהם את מה שמותר לכל אזרח. יש הבחנה בין מה יכול לדבר ולא. אפשר, אני אתייחס לזה. אוקיי. יש הבחנה, הם צריכים לבוא אלינו עם נושאי שיחה מוכנים מראש. אסור לנו לשבת איתם, לשוחח איתם כאל בני אדם, ואסור להם לתנות באוזנינו את צרותיהם. יש נושאים שאסורים על עובדי הכנסת בשיחה עם חברי הכנסת, אלוהים אדירים. אתם לא מבינים מה אתם אומרים כאן? עכשיו, זה משתלב יפה מאוד עם התשובה שלך. המחרידה על העניין של אי הזמנת העובדות, על מה אתה כותב? טענה זו אינה נכונה כלל ועיקר. הכנסת כלל אינה מעסיקה עובדי קבלן באמצעות המנגנון הקבוע בחוק העסקת עובדים על ידי קבלני כוח אדם התשנ"ו 1996. בדומה ליתר משרדי הממשלה, גם הכנסת רוכשת שירותים באמצעות מיקור חוץ. מובן כי אין מדובר בהעסקה קבלנית כמשמעותה בחוק האמור. בכלל, ציונה, סליחה, ציונה הפכה פה לציונה, סליחה. רובוט, היא פשוט נמצאת פה. סליחה, אגב, נצא מהדברים. אבל ציונה היא לא בכלל... היא לא עובדת קבלן, היא בכלל זה... היא חלק מעסקת שירותים, אנחנו לא אמורים בכלל להכיר אותה. אנחנו רוכשים שירותים, ציונה אמורה להיות חלק מאותה חבילה שבה גם נרכשות הכוסות החד פעמיות האלה, שאנחנו לא אמורים לדבר איתן ולשמוע את צרותיהן. אז באמת כל התשובות המחרידות האלה הן לקוחות מעולם מושגים שמקומו לא יכירנו יותר, הוא גם לא קיים יותר בחקיקה. כל שורה של חוקים שחוקקנו כאן, האחרון שבהם אגב, חוק שכר בכירים, שמחייב ששכר הבכיר לא יעלה על פי 35 משכר מי שמשתכר את השכר הנמוך ביותר, כולל עובדי הקבלן, כולל העובדים של ספק השירותים. בכוונה הרי הכנסנו את זה. למה הכנסנו את זה? כי רכישת שירותים זה סך הכל מנגנון מפלצתי. כדי להתגבר על הפגם הזה שכתוב כוח אדם, כי המילה אדם מוזכרת בחוק כוח אדם. לכן הכנסת רוכשת שירותים. עכשיו, רכישת השירותים כבר היא עוגנה גם בחוקים שאנחנו מחוקקים בעצם ימים אלה, ובטח שהכנסת לא יכולה להתעלות בדבר הזה שלא מדובר בעובדי כוח אדם או עובדי קבלן, אלא בחלק מחבילת שירותים. זה,
זה פשוט מבייש אותי לשבת כאן ולדבר על זה מההתחלה. אני כבר 10 שנים בכנסת, ביום הראשון שלי בכנסת פגשתי את המנקה, הגעתי מוקדם מדי, לא ידעתי שמגיעים מאוחר יחסית לכנסת. פגשתי את המנקה שמנקה לי את החיים. היא סיפרה לי שהיא כבר 11 שנים עובדת בחצי משרה ומרוויחה 1,100 שקל לחודש, אישה בגיל פיוט. ואז טיפלתי בעניינה והיא נקלטה לשמחתי, והיום היא עובדת מן המניין בכנסת, ויחד איתה נקלטו עוד 7 נשים לעבודה ישירה בכנסת. למה הן נקלטו? כי הן היו עובדות ניקיון באגף הישן. באגף החדש קורה דבר שהוא מפלצתי במיוחד, וזה שבשיטת ה-BOT שבה הכנסת קיבלה בניין, לא נאלצה לשלם עליו הרבה כסף, אלא להחזיר בעצם את ההשקעה באמצעות רכישת חבילות שירותים, שאותה חברה שבנתה את הבניין, היא גם תספק את השירותים. כלומר, אנחנו שילמנו על הבניין היפה הזה שאנחנו יושבים בו, לא אנחנו, אני עוד לא הייתי עוד חברת כנסת אז, וגם כל האנשים שיושבים כאן, בבשר של העובדות שמנקות פה. לא נכון. כן נכון. זה כן נכון, וזה נבדק. ואת שפיר, הרי זה הוסבר לי שוב ושוב, שאת העובדות של שפיר אי אפשר לקלוט להעסקה ישירה, כי הן חלק מהעסקה של ה-BOT שבה הבניין הזה ניתן, ורק בעוד 25 שנה, מרגע החוזה, אי אפשר לשחרר אותן מעבדות לחירות. עכשיו, כל זה, אי אפשר לדבר על זה שעות, הרי יש כאן 1,000... הרי הפנסיה, כן? אבל בסוף, חבר'ה, בסוף מדובר בבני אדם, תזמינו אותם לפקק של האירוע הזה, של עובדות הכנסת. לא נדבר על לא חוק חברות כוח אדם ולא קבלני שירותים, אבל יש כאן, בסוף, אנחנו בני אדם שעובדים יחד, מסתופסים תחת אותה קורת גג. תזמינו אותם לאירועים שלנו, הרי זה דבר נוראי, זה גם לא יכבול אתכם בשום דבר, זה לא ייצור שום מכשלה משפטית, שום דבר, פשוט תהיו בני אדם.